שאול פסטרנק, נשיא כבוד של הלשכה, בבקשה. זאביק. אני ביקשתי את רשות הדיבור. אני אעשה את זה מאוד קצר, ובנושא שאחרים לא מדברים. אנחנו חברים 33 שנה. התחלנו כסוכנים צעירים, ואחר כך כל החיים שלנו היינו ביחד. בזמנו הכנסתי אותך לחיידק הזה של פעילות ציבורית. היית יושב ראש ועדה אלמנטרית מוצלח, הלכת להיות סגן נשיא מוצלח, הלכת להיות ממלא מקום נשיא מוצלח, ואחר כך היית נשיא מוצלח ביותר של לשכת סוכני ביטוח, ואחר כך לשכת העצמאים, ואחר כך המשכת בעוד הרבה תפקידים, ואחר כך המשכנו לעשות עסקים משותפים, וישבנו דלת מול דלת ב-10-12 שנים האחרונות, דלת מול דלת. אכלנו צהריים ביחד, סיפרנו אחד לשני את הצרות, תמכנו אחד בשני, ויש לנו חברות מאוד מיוחדת, ועל זה רציתי לדבר. אנחנו בהכל אותו דבר, בדרך הפוליטית שלנו, בדרך הציבורית שלנו, בתפקידים, בעסקים. רק בדבר אחד היינו מאוד שונים. אני אדם דתי, ואתה היית אדם לא דתי או חילוני, ובכל זאת הצלחנו חברות אמת לתת כבוד הדדי במשך עשרות שנים. חיפשתי במקורות. בסופו של דבר לוויה זה אירוע רוחני, אירוע שיש לו משמעות. אנשים לא באים לעולם הזה סתם ונעלמים סתם, יש לזה משמעות. ובאמת אנשים משאירים אחריהם משמעות למה שעשו, ומי שעשה, זוכרים אותו, ומי שלא, יזכרו אותו פחות. חיפשתי במקורות ומצאתי פרק שנכתב על זאב וינר לפני אלפי שנים על ידי דוד המלך בספר תהילים. ומילה במילה זה בדיוק זאב וינר, זאביק. המזמור הוא בתהילים פרק ט"ו אומר, אני אסביר קצת לאלה שפחות מכירים את רזי המקרא, למה המשמעות, ואסיים בזה שאקרא אותו בבת אחת, וכל אחד יחשוב בדיוק איך שזה זאב וינר. המזמור הזה מדבר על 4 תכונות שהיו לווינר, על המישור האישי שלו, על המישור החברתי שלו, על המישור הדתי שלו ועל המישור הכלכלי שלו. המזמור אומר, מזמור לדוד אדוני, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך. המזמור אומר, מי האדם שראוי כשמגיע למעלה לשבת ליד כיסא הכבוד, או ראוי להיכנס לבית המקדש. הוא לא אומר דתי, לא דתי, הוא לא אומר מצוות, לא מצוות. הוא אומר את הדבר הבא, מי ראוי? הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו. זה במישור האישי של האדם. הוא אומר, המזמור לא רגל על לשונו, לא דיבר לשון הרע על אנשים, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו, ולא עשה בושות לסובבים אותו, למשפחה, לחברים שלו. זה במישור החברתי. במישור הדתי, נבזה בעיניו נמאס. מי שהוא אדם נבזה או שקרן או רמאי, הוא לא סבל את זה, ותראה אדוני יכבד. אותי, אני נחשב לירא השם, אדם דתי, מסורתי, כיבד אותי והיה נוסע איתי בחוץ לארץ שעה לחפש מסעדה כשרה, בחיים לא כתר, וכן הלאה וכן הלאה. ואת היום הולדת שלו 60 עשו בשבילי ביום שאני אוכל לבוא, ולא יהיה בשבת שאני לא אוכל לבוא. ובמישור הכלכלי, כספו לא נתן בנשך, ושוחט על נקי לא לקח, לא נתן, עשה עסקים ביושר. ואז מסיים המזמור, עושה אלה לא ימות לעולם. מי שעושה את הדברים שזאב וינר עשה, לא ימות לעולם. האנשים האלה, דתיים לא דתיים, נמצאים בשמיים ליד כיסא הכבוד. האנשים האלה משאירים אג'נדה, משאירים משהו בעולם הזה, שלא הכל זה רק כסף או דברים מטריאליים. ולכן זאביק חבר טוב שלי 33 שנים, ושותף שלי וחבר, ומה לא עשינו ביחד, והיינו בחול באותם חדרים 10 פעמים. לא סתם באת לעולם הזה ולא סתם הלכת מעולם הזה.
אתה נשאר אייקון במישור, לא רק של לשכת סוכני ביטוח, לא רק של לשכת עצמאים, לא רק של החברים שלך ולא רק של המשפחה שלך, אלא אתה נשאר כדוגמה של פעיל ציבור נקי כפיים ובר לבב ששמו הולך לפניו ואותך יזכרו. ואני אסיים בלקרוא את זה ברצף אחרי שניסיתי להסביר לאנשים שיותר או פחות בקיאים בנושא המקרא ובנושא המקרא, ותבינו שאלה בדיוק המילים, המזמור שנכתב על זאב גבינו לפני 2000 שנה על ידי דוד המלך. מזמור לדוד: אדוני מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ותראה אדוני יכבד. נשבע להרע לא ימיר, כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי כפיים לא לקח. עושה אלה לא ימות לעולם. תהיה נשמתו צרורה בצור החיים. אמן.